כבוד ראש הממשלה, אורחים נכבדים, שלום לכולם. אני אייל מילר, סמנכ"ל פיתוח עסקי בגוגל ישראל, ואיתי נמצא אמיר שבט, מנהל קשרי מפתחים והשותף שלי לפרויקט הזה. אנחנו ננהל ונריץ את הפעילות בקמפוס תל אביב. קמפוס תל אביב הוא המרכז לקהילת המפתחים, הסטארט-אפים והיזמים בישראל, אותו משיקה גוגל היום. הקמפוס הוא למעשה המקום בו אנחנו נמצאים. מדובר בחלל המתפרס על פני 1,500 מטרים, קומה שלמה במגדלי אלקטרה בתל אביב. כבר בימים הקרובים נתחיל לעבוד כאן עם אלפי מפתחים ויזמים מכל רחבי הארץ. מאחורי התוצאה שלפניכם עומדות כמעט שנתיים שלמות של עבודה מאומצת עם שותפים רבים. גוגל ידועה כמעורבת בקהילת הסטארט-אפים המקומית, והמחשבה לאורך כל הדרך הייתה איך לקחת את המעורבות הזאת צעד אחד קדימה כדי להעצים את התעשייה והעשייה הזאת. אמיר לצידי ייקח אתכם לסיבוב היכרות בכל מה שיש לתוכנית הזאת להציע. טוב, אז בשנה האחרונה נפגשנו עם כל הגופים בשוק ההייטק הישראלי. נפגשנו עם קרנות הון סיכון, נפגשנו עם אנג'לים, נפגשנו עם מאות סטארט-אפים. ובעצם ניתחנו מה הם צריכים ומה גוגל יכולה לתרום. הצורך הראשון שעלה שוב ושוב היה הצורך במקום מפגש. גילינו שמפתחים ויזמים יש להם הרבה רצון לשתף וגם ללמוד, אבל חסר להם מקום מפגש איכותי, גדול וחינמי. לשם כך הקצינו שני אזורי אירועים, אחד בין יותר מ-40 איש שנראה לכם אותו אחר כך, והמקום שבו אתם נמצאים כעת שהוא יכול להכיל עד 150 איש. כל מפתח ויזם יכול להיכנס לאתר שלנו, למלא טופס פשוט ולעשות לעצמו אירוע פה ולארגן אירוע פה. כבר שבוע הבא אנחנו מכינים אירועים עם סטארט-אפ סידס שמייצגים ילדים מצטיינים ברחבי הארץ. ארגון זל עושה אצלנו אירוע, וגם הג'אנקשן עושה פאר-אפ שבו מחבר יזמים עם מפתחים. אנחנו קוראים לכם להיכנס לאתר campustelaviv.com, לראות את האירועים שאנחנו נעשה שם, להשתתף באירועים וגם ליצור אירועים שלכם. אנחנו נעשה אירועים בנושאים של טכנולוגיה, בנושאים של יזמות, בנושאים של שיווק, ונקדם מאוד נושאים של קוד פתוח שבו אנחנו מאמינים מאוד בשוק הישראלי. הצורך השני שעלה הוא הצורך בהתמודדות עם ממשקי משתמש שונים. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל רוב הטלפונים שיש לכם בכיס יותר חזקים מהמחשב שהטיס את המעבורת הראשונה לחלל. מה שאומר שהיום הנתוני צריכה משתנים. אנשים משתמשים וגולשים באינטרנט גם במחשב האישי שלהם, אבל גם בטאבלט וגם בטלפון. מפתחים ויזמים צריכים להתמודד עם יכולת לתת ממשק משתמש נוח בכל אחד מהפלטפורמות האלה. לכן הקמנו מעבדת מכשירים ורכשנו את המכשירים הפופולריים מכל הפלטפורמות, מה שבעצם מפתחים אמרו לנו שהם רוצים לבדוק עליהם, ואנחנו מזמינים מפתחים ויזמים לבוא אלינו, ובמקום לקנות מכשירים יקרים או להתפשר על איכות המוצר שלהם, לבוא לגוגל ולהשתמש במעבדה שלנו. אנחנו נעדכן אותו כל הזמן, כפי שאתם יודעים, כל 3 חודשים יוצאים מכשירים חדשים מה-Hardware Manufacturers, אז אנחנו נוציא כל הזמן מכשירים חדשים שם. לחסות את הצד השלישי, החלק השלישי והחשוב של עבודת עומק עם סטארט-אפים, אני מזמין את אייל. אז דיברנו על צרכים. בשנתיים האחרונות בהם פגשנו את כל מי שרק אפשר בתעשייה הזאת, עלה עוד צורך מכיוונם של האקסלרטורים. לאקסלרטורים והאינקובטורים תפקיד חשוב מאוד בהתפתחות של סטארט-אפ. משלב של רעיון, קבוצה עם רעיון, לשלב של חברה עם מוצר. הם עוזרים בהדרכה צמודה, בליווי של מומחים, ולפעמים גם במימון כספי. וחשבנו יחד, מהי הדרך שבה גוגל יכולה לעזור לסטארט-אפים שלהם. אז היום, יחד עם השותפים שלנו, אנחנו משיקים תוכנית שנקראת Launchpad. זו תוכנית ייחודית שאין עוד כמוה בעולם, והיא תוכננה ממש נתפרה במיוחד לצרכים של התעשייה המקומית. במסגרת התוכנית, סטארט-אפים של השותפים שלנו יבואו לשבועיים מרוכזים, כאן בקמפוס תל אביב. במסגרת השבועיים האלה הם יעברו סדנאות אינטנסיביות בנושאים הקריטיים האלה, בהם יש פערי ידע ושאותם הסטארט-אפים והאקסלרטורים ביקשו מאיתנו להעביר. בנושאים של טכנולוגיה, קוד פתוח, עיצוב, ממשק משתמש, שיווק ופיתוח עסקי, על ידי עובדי גוגל ומומחים מטעמם. וזה המקום לדבר על שותפי ההשקה שלנו. שותפי ההשקה שלנו הוכיחו שנים של עבודה ועשייה עם סטארט-אפים ומייצגים מגוון רחב של גופים.
תל אביב אנג'ל גרופ עם ירון קרני מייצגים קבוצה של אנג'לים המעוניינים להרחיב את ההשקעה שלהם בישראל. Upwest Labs עם גיל בן ארצי ו-IDC Elevator עם תום ברונפלד ואורי גלזר הם אקסלרטורים מובילים. The Junction עם עדן שוחט, שותף בג'נסיס פרטנרס, המייצגים מרכז יזמות מטעם ג'נסיס, שהיא קרן הון סיכון. זל של המרכז הבינתחומי בהרצליה, בניהול ליאת אהרונסון, כבר 12 שנה עוזר לייצר חברות סטארט-אפ. ומיט, Middle East Education Through Technology, שמריצים תוכנית מצטיינים בשיתוף עם MIT שבארצות הברית, במטרה להעצים את הדור הבא של מנהיגים ישראלים ופלסטינאים בעזרת חינוך טכנולוגי ברמה גבוהה מאוד, ועידוד הקמת עסקים וחברות משותפות. בעזרת השותפים האלה ושותפויות נוספות שאנחנו נבנה בהמשך, אנחנו נעבוד מאוד בצמוד עם למעלה מ100 סטארט-אפים כבר בשנה הקרובה. לסיכום, קמפוס תל אביב הוא מרכז היזמות טכנולוגיה שהוקם על ידי גוגל. שלושת החלקים שתיארנו לכם משלבים את הדברים המשמעותיים שאנחנו שמענו מקהילת המפתחים והיזמים ומה שגוגל יכולה לתת. מרכז ופלטפורמה לסטארט-אפים ומפתחים. מקום מפגש של מפתחים ויזמים וקידום קוד פתוח בישראל. גישה חינם למכשירי קצה. גישה לאנשי המוצר של גוגל, למפתחים ולמומחים בתוך גוגל ומבחוץ. תמיכה וליווי של סטארט-אפים בתחילת דרכם. הקמנו את קמפוס תל אביב במטרה שיהיה מקום מפגש, מרחב להפריה הדדית, הבית עבור מגזר שלם ששם את ישראל למפה פעם אחר פעם עם חדשנות פורצת גבולות. אנחנו מקווים שהבית הזה ייווצרו שותפויות מצוינות ופיתוחים שנשמע עליהם בכל העולם. תודה רבה.